יש לנו 3 סוגי פרקטים שקיימים היום בארץ. הראשון והנפוץ ביותר זה פרקט למינציה. בדרך כלל הוא מגיע 8 מילימטר בעובי שלו, מותקן בהתקנת צפה, זאת אומרת אנחנו לא צריכים להדביק אותו לרצפה, לא פגענו, לא נזקנו, לא שום דבר, חוזרים אחורה בלי שום בעיה. ספוג, תשתית, מעל זה פרקט למינציה, והתקנה יחסית מאוד פשוטה. למינציה כמו שהסברתי, HDF. HDF זה בעצם סגסוגת של עץ דחוסה עם דבק, כמה שהעץ יותר דחוס, ה-HDF יותר דחוס, ככה הפרקט יותר עמיד. על השכבה הזאת אנחנו מקבלים שכבת דוגמה, זה הדפסה. יש לה חזרתיות מסוימת, היא יכולה להיות 1 ל-5 פלטות, היא יכולה להיות 1 ל-8 פלטות. בדרך כלל מתקינים את זה בצורה אקראית, זה נראה מאוד טבעי, היום מגיעים לאסתטיקה ונראות מצוינת, ברמה שמי שלא מתעסק עם פרקטים ביום יום, יחשוב שזה עץ לכל דבר. אפשר לעשות אותו בכל הבית, רמת שחיקה שלו AC4, זה רמות שחיקה לשימושים משרדיים, ביתיים בכלל אין מה לדבר. החיסרון היחיד שלו זה העמידות במים. עכשיו שאנחנו אומרים חיסרון,